שלום לכולם, מה נשמע? כאן עידו מאקסטרה קרפטינג גיימס, וברוכים הבאים לפרק הראשון שלי של SM Pixel. SM Pixel זה שרת SMP, שמי שלא יודע זה פשוט אומר Survival Multiplayer, שנוצר על ידי קהילת Your Pixel, שבתוך קהילת Your Game, וכרגע רק יוטיוברים משתתפים בו, למרות שלפי מה שהבנתי יש סיכוי שבעתיד גם יצטרפו אנשים שהם לא יוטיוברים. אני לא באמת יודע יותר מדי, אבל אם אתם רוצים לדעת עוד על השרת, לכו לסרטון של היפרדיג, שבו הוא מסביר קצת יותר ממני. אז כן, בסרט הזה יוטיוברים משחקים, זה מיינקראפט ונילה, ויאללה, בואו נתחיל פרק ראשון. אז קודם כל צריך קצת אוכל, אני רואה שמישהו כאן סידר חווה בספון, אל תדאגו, אני אשתול את הכל בחזרה, אני פשוט צריך קצת אוכל, כי קודם התרוצצתי קצת, בשביל לראות מה קורה. כל הכבוד לי. אוקיי, בוא נראה מה צריך. קודם כל צריך עץ. נוצרתי כאן ליד כפר, זה כנראה הספון. אחלה סיד אם תשאלו אותי. אבל אני רואה שאנשים כאן לקחו את כל העצים ולא שתלו אף אחד. וזאת קצת בעיה. בוא נלך בשביל איזה שם שאני רואה. חתול. רגע, הנה עצים. איזה עצים זה? זה דארק אוק. בעיקרון כבר יש לי בית שאני יודע שאני רוצה לבנות, אז אני אצטרך דארק אוק, אבל אני אצטרך גם דברים אחרים. אני מניח שכבר עשו רייד לשיפ הזה שם, אז אני לא צריך, אז אני אפילו לא אנסה. הסדרה הזאת תתווסף לשתי סדרות האחרות שלי, אל תדאגו, אף סדרה לא מופסקת שאני אוכל לצלם את זה. אולי יהיה סדרות אחרות קצת בתדירות פחות גבוהה, כי עדיין זמן הצילומים שלי מוגבל, אבל סך הכל הכל אמור להישאר בערך אותו דבר מהבחינה הזאתי. עכשיו תמיד כשמתחילים במיינקראפט צריך להשיג שלושה עצים ו... הנה, זה לא רצה לתת לי להכין דברים. למה שלושה עצים? כי שלושה עצים זה בדיוק מספיק בשביל ליצור קרפטינג טייבל וליצור פיקאקס ואקס, ולכן זה לא מה שתמיד צריך שלושה עצים בהתחלה. אז בואו נחצוב כאן עוד קצת עצים. אני התחלתי קצת אחרי כולם, אז זאת הסיבה שאתם רואים למה שלאנשים כבר יש כאן דברים שבנויים ובסיסים ודברים. אני איחור אופנתי. יש אנשים שכבר הספיקו להרוג 44 פנטומס, זה די מטורף אם תשאלו אותי. אוקיי, בוא נשיג קצת עץ ו... תימחקו. בואו. לחצוב בעזרת סטון אקס זה לא אחד הדברים הכי נחמדים בעולם. אז נחצוב 6 קבל סטון. זה היה מספיק. בסדר, 7, בסדר, בסדר משחק. איך שאתה רוצה, 7 זה גם בסדר. בוא נראה. ונכין את זה ואת זה, ואת הכלים האחרים אני אשרוף אחר כך, כי מי צריך אותם עכשיו. ובואו אני אנקה כאן את היער הזה, כי הרבה עץ זה תמיד טוב להתחיל איתו. אני חושב שזה בערך מספיק. אני חצבתי את כל האזור הזה כאן. זה לקח בערך... כמעט אין לי אוכל. זה לקח בערך יום ולילה של מיינקראפט, והשגתי כמעט 5 סטאקים, בדיוק כמעט 5 סטאקים של דארק אוק, ו-11 שקודם חצבתי של אוק רגיל. יצא בדיוק כמעט 5 סטאקים, זה כלום, 4 סטאקים ו-63. עוד אחד צריך, אבל לא, אני לא אחצוב את זה סתם בשביל לעצבן אתכם. עכשיו, כמובן, בכל תחילה של סדרה של מיינקראפט, או בכלל כל תחילה של משחק של מיינקראפט, צריך בסיס זמני. אני חושב שאם אני עכשיו אשים כאן עוד טיפה דרט, שזה אומר שאני צריך לחצוב עוד טיפה דרט, תסתכלו כמה מקלות נופלים מהשמיים. נלך לכאן. אני חושב שהמקום הזה כאן יכול להיות אחלה בסיס זמני, ואפילו יש כאן קול, תסתכלו. אחד בדיוק. לא צריך יותר מזה. אוקיי. אז בואו נעשה את הדבר הבא. מן הסתם
אקס שלי נשבר כמה פעמים, אז זה לא אותו אקס ראשון, זה אני חניתי את משהו כמו שלושה אני חושב. אוקיי. זה נראה לי מספיק בשביל טיפה בתקרה. עכשיו, כמו שוב פעם, בכל תחילה של משחק של מיינקראפט, צריך להתחיל לחצוב קצת דברים. אחרת, זה לא נקרא מיינקראפט, זה רק נקרא קראפט. ואני לא רוצה שהמשחק יקרא קראפט, כי אז זה שם הרבה יותר מוטפש מאשר מיינקראפט. אני חושב שאתם מבינים את הנקודה שלי. וככה יש לנו גג. אל תדאגו, זה הכי זמני שקיים. אז אני חושב שבפרק הבא אני כבר אבנה בית קצת יותר משמעותי, שעדיין יהיה זמני, אבל יהיה הרבה יותר טוב מהבור הקטן הזה שאני כרגע נמצא בו. אוקיי. דבר הבא שאני צריך לעשות, כמו שאמרתי, זה ליצור מנהרה, ואני חושב שליצור... קודם כל תיבה, כדי שאני לא אבד את כל הדברים שלי. השקעתי יותר מדי זמן בלחצוב עצים. אז נשים את זה כאן, ואת זה נשבור. אוקיי, ועכשיו קח את, האמת היא את זה אני אשאיר אצלי, אבל אתה קח את זה ואת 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 זה אני גם לא צריך. נשאיר את זה אצלי. אוקיי, ולא רציתי שזה מה שיקרה, ואני אומר יותר מדי פעמים אוקיי. להתחיל סדרה חדשה זה תמיד... מישהו רוצה להביא לי אוכל ואני תמיד שמח לאוכל. אז אני חושב שכאן אני אעשה את המנהרה הקטנה שלי, ועכשיו אני אדבר שנייה עם מזה לקי קייק אחד, ואז נחזור לכאן. ועכשיו תודות ללאקי קייק אחד, יש לי סטאק של קוד. אוקיי, אז קודם כל אני צריך קצת, אני צריך פרנס כאן אם אני מתכוון ללכת לחצוב. אוקיי, נשים את זה כאן, כי אני לא רואה סיבה שלו. והתחלתי לחצוב כאן, אבל אז כשחזרתי מהפגישה עם לאקי קייק ראיתי כאן מנהרה. אז אני חושב שאני אלך לכאן. הנה, קצת קול, תודה לאל. רוב הפעמים אתם לא תראו אותי חוצב, אבל זה פרק ראשון, אז תמיד מראה קצת יותר מה שאני מראה בדרך כלל בפרק הראשון. תגידו תודה שלא הייתם צריכים לראות אותי עכשיו, מה עשיתי? לחצוב את כל היער הזה. גם כן כל היער. שלושה עצים, אבל הם היו גדולים. נתנו לי הרבה עץ. ועכשיו נעשה את הדבר הבא. קצת יותר טוב. אוקיי, אז קודם כל נחצוב קצת איירון, ואז אני אראה לכם את השיטה המיוחדת שיש לחציבה ש... הייתה גם ב-1.13, עוד פחם. אבל קודם כל כדי שאני אחצוב את האיירון, כי אני שונא סטון פיקקס, זה סיוט. הייתה גם ב-1.13, אבל ב-1.14 הפכה לכל כך הרבה יותר קלה שכמעט אפשר לקרוא לזה שיטה חדשה. אני מניח שיש טיפה לאג בסרבר, כמה אנשים כאן, ארבעה. כי זה די הרבה. עוד איירון שלא שמתי לב בדרך הלוך. Do not mind if I do. ועכשיו להמיס את האיירון הזה במקפיא, בפרנס. לאן כל הקול שלי נעלם? נכון, הפכתי את כולו לפידים. מיד חזרתי. ועכשיו נהפוך את זה למשהו שמיש, ואני אחזור אליכם כשזה יסתיים. הא, 18 איירון. אוקיי, עכשיו אני יכול להכין את הדבר הטוב ביותר. איירון, למה אני בעצם מחפש את המתכון הזה? אני ממש אצלן כנראה. נכין שניים כאלה, ונכין מכנסיים, קסדה ומגפיים. אין לי מספיק בשביל אין לי מספיק גם בשביל קסדה וגם מגפיים, אז נעשה מכנסיים וקסדה, כי אני לא רואה סיבה שלא לעשות את זה. ועכשיו אני אלמד אתכם את השיטה. קודם כל אתם לוקחים כמה טראפדורס בשביל שיהיה לכם. עכשיו אתם יורדים למטה למקום ממש נמוך, ל-y שווה 10, אתם רואים את ה-xyz ב-f3, אוקיי, אז ה-y כרגע זה 57, ככל שאני יורד, ככה ה-y יורד. אוקיי, עכשיו, אם אני אמצא כאן ירידה טבעית,
אם לא, אני פשוט אצטרך לחצוב לעצמי ירידה טבעית. כי אני לא רואה כאן ירידה עמוקה. או, רגע. אהה. כאן יש ירידה, אני חושב. אחר כך אני אבוא לחצוב את הפחם הזה, בינתיים אני אראה לכם את השיטה. אוקיי, גם כאן אין. תודה רבה, משחק. אוקיי, בואו... אני חושב שכאן זה מקום טוב. אוקיי, ואז עכשיו אני ארד די עמוק. אחצוב את המנהרה כאן. או שאני אגיע למנהרה אחרת בעצמי. אוקיי. זה נראה די עמוק. עדיין לא מספיק אבל. אוקיי, בוא נשים כאן לפיד. כדי שיעיר את הדרך. רגע, רגע, רגע. האם השם של יאיר לפיד זה פן מטורף שלא שמתי לב אליו עד עכשיו? אני חושב שעליתי כאן על משהו. יש סיכוי שאני סתם קצת דביל וכולם שמו לב לזה עד עכשיו, אבל יאיר לפיד. כי לפידים מהירים, זה די מטורף, ועכשיו אני קולט שההורים של יאיר לפיד התעללו בו. לא פלא שהוא נהיה פוליטיקאי. זה הכל בגלל שהתעללו בו כשהוא היה ילד, קראו לו יאיר. כשהשם משפחה שלו זה לפיד. זה ההסבר היחיד. טוב, בואו נמשיך לרדת למטה כי המנהרה הזאת היא די משעממת. אז... Down we go again. עד שאנחנו מוצאים עוד מערה, מסתבר. וגם היא לא ממש מעניינת. אני חושב שאפילו כבר היו כאן אנשים כי ראיתי, אוקיי, זה... מה? רגע. סליחה? אוקיי, זה היה די מוזר. ובדי אני מתכוון לממש מוזר. כאילו, הסרבה... אתם יודעים? בדרך כלל לפני שעושים את הדברים האלה, כדאי להכין חרב. אבל לא אני. כי אני כל כך חכם שאני לא צריך להכין חרב. אוקיי. כאן יש מיינשאפט. אבל זה לא טוב כמו השיטה שלי. קייבינג זה נחמד, אבל השיטה שלי יותר. עכשיו מאיפה הגעתי? כי אני, אין לי חוש כיוון השיט זה לא כללה. בשיט, אוקיי. די. לא צריך לעשות לעצמי יותר מדי סנסור. אוקיי. בוא נראה. מאיפה הגעתי בכלל? אוקיי, זה ממש מעצבן. מאיפה הגעתי? חכו כאן עד שאני אחרוש כאן את המטר על מטר ומצא מאיפה הגעתי. כמובן שאיך שאני מסיים את ההקלטה אני מוצא מאיפה הגעתי. טוב, בואו נמשיך לחפור. כאילו אני לא עושה את זה מספיק. עד שנגיע ל-Y level 10. ועכשיו אני כבר לא צריך לעשות קאט כי אנחנו מספיק קרובים לזה. נו די משחק. כאילו אני מבין שהסרבר כנראה רוצה להחזיר אותי כמה שניות אחורה. לא יודע, אני חושב שאני נוסע בזמן או משהו, אבל... בבקשה לא. אני אנסה לצלם כאן סרטון, זה לא נחמד. לחזור בזמן. אוקיי. עכשיו הגענו ל-Y level 10. עכשיו מה שאני אעשה, זה אשים את הטראפ דור שלי כאן. אכנס לכאן, ועשה את זה. ועכשיו סתכלו, אני שוחה. אוקיי, עד שאני לא שוחק כי לעשות את זה בthird person זה לא הצעד הכי חכם שלי. אז גם אני נכנס עכשיו למצב הזה שוב פעם, אז אני צריך לשים חדש את הטראפ דור. אוקיי, די. טראפ דור, את מעצבנת. אוקיי, מה שאני צריך לעשות זה. ואז אני אחזור לזה אחר כך, ואז אני צריך לחצוב כאן וכאן. כי מה שמעצבן בזה זה שלפעמים אתה יוצא מהמצב הזה, ואז זה קצת מעצבן. ועכשיו נחסום את זה, אוקיי. כן, אל תחצבו לרצפה, כי ברגע שאתה נכנס למצב שאתה בשני בלוקים, זה מוציא אותך מהמצב הזה. אבל זאת השיטה הכי מהירה לחצוב, והגעתי ללבה. בגלל ש... אוקיי, אני פשוט... רדסטון. בגלל ש... שלום. אוקיי. טעות שלי. בגלל שבעצם ככה אתה חוצב הכי הרבה בלוקים כשאתה חופר. כל פעם שאתה חופר אתה... אופסי.
אתה חושף הרבה יותר בלוקים. אתה חושף, בואו אני אראה לכם, אם אני עכשיו עושים כאן את זה, ואיבדתי, לא, הנה, טראפדור שלי. אז אני חושף 1, 2, 3, 4, לא, האמת היא, את זה כבר ראיתי, אבל בדרך כלל היה כאן בלוק ולא הייתי רואה את זה. אני חושף 1, 2, 3, 4, 5 בלוקים. זה הכי הרבה בלוקים שאתה יכול לחשוף מכל שיטה אחרת. כאילו יש שיטות אחרות שגם נותנות לך לעשות את זה, אבל בשביל לחשוף 5 בלוקים אתה בעצם צריך לחצוב קצת קדימה ואז שניים הצידה. לחצוב קצת קדימה ואז שניים הצידה, וזאת בעצם לכן השיטה הכי יעילה, כי בעצם כל בלוק שאתה חוצב, אתה חושף 5 בלוקים, ואני כרגע אמרתי חוצב 5 בלוקים הרבה יותר מדי פעמים, אני חושב. אז זאת השיטה, אני אחצוב כאן עד שאני אמצא משהו שיותר מעניין מקצת פחם. כמובן, אם אתם רוצים לחצוב את התקרה זה עדיין אפשרי. זה הבעיה היחידה בשיטה הזאת, שזה קצת בעייתי לחצוב דברים שלא ישירות לידך, אבל אתה יכול לחצוב ואז לחסות את זה, ולכן זה לא בעיה. למשל עכשיו אני אחסה את זה כאן, ואני יכול להשיג את כל הדברים שלי, כמו שאתם רואים. זה הרבה פחם, אני חייב להגיד. רדסטון, טוב, אני לא צריך אותו, אין לי כוח עליו. אחר כך אני אקח, אני בטח ממצא מלא רדסטון. קיצר, ואני אחזור אליכם כשאני אמצא משהו מעניין. בתקווה דיימונדס, כי אני ממש רוצה למצוא דיימונדס בפרק הראשון. דיימונדס! אנו קוטעים שיטור זה בשביל דיווח מיוחד. אם אתם נהנים מהסרטון, אל תשכחו להשאיר לייק, ואם אתם עדיין לא רשומים, אל תשכחו להירשם לערוץ ולוחוץ על הפעמון כאן למטה. אני חוזר, אם אתם נהנים מהסרטון, אל תשכחו להשאיר לייק, ואם אתם עדיין לא רשומים, אל תשכחו להירשם לערוץ ולוחוץ על הפעמון כאן למטה. ובחזרה לתוכנית. יצאתי מכאן מהבור לשנייה ו... נחשו מה, השיטה הזאת היא באמת פועלת. זה לקח לי פחות או יותר 5 דקות עד שמצאתי את הדיימונדס הראשונים שלי. האמת היא אפילו פחות, אבל לא נורא להגיד 5 דקות, זה יותר נחמד מלהגיד מספרים אחרים. וגם לפיס, אבל למי אכפת מלפיס ורדסטון וגולד וכל הדברים האלה? מה שאנשים באמת אכפת להם, זה דיימונדס. אוקיי. לצערי זה רק 3 ואין לי פורצ'ון פיקר, אוקיי, לחסום את זה כאן. אבל לא נורא. דיימונדס! אוקיי, ונלך קצת כאן לראות אם חבויים עוד כמה. לא, יש קצת איירון, שזה תמיד נחמד. יש קצת קול, ויש קצת לפיס, ויש קצת רדסטון. אני חושב שלפיס נותן, כמה XP זה נותן? רגע, אני לא יכול... רגע, מה זאת אומרת? אני לא יכול לחצוב לפיס עם איירון? אוקיי, אני יכול. זה היה מוזר ממש. כן, אני צריך יותר XP. אני ממש צריך למצוא איזשהו סקלטון ספאונר או משהו, כי... כי אני שונא להשיג XP בדרך שהיא לא אוטומטית. כן, ועכשיו אקח לזה... אוקיי, הנה. כן, מסתבר שאני לא יודע מה אחרים עושים, אולי הם עושים דברים שגורמים קצת יותר לאגים בסרבר. וחכו לזה. רואים? אמרתי לכם. ו... חכה. אינן, פשוט גאון. אוקיי. ועכשיו, כמובן, כל מי שצריך להיכנס זה לעשות את זה. ונחצוב את זה. ונפנה כאן שמאלה, יודעים מה? שמאלה זה תמיד רעיון טוב, אני חושב. גם ימינה זה היה הולך אחלה. לא, אבל האמת ימינה הייתי נכנס לתוך המיירה. אז במקרה הזה שמאלה. במקרים אחרים, למעלה. למטה, ימינה, לתוך הממד הרביעי, לתוך הממד החמישי, קצת מסע בזמן. האמת היא כבר קצת מסע בזמן כבר היה לנו בפרק הזה, אז אני חושב שלא כדאי יותר מדי מסע בזמן. ואני אחזור לכם כשיקרה עוד משהו מעניין. זהב, אני מניח שזה יחסית מעניין. לא כמו יהלומים לפחות, הכה. אוקיי. מי שאחראי על זה, טוב למזלי יש לי 4 יהלומים, וקצת עץ. קצת עץ זה באמת היא בדיוק הגדרה לכמה שיש לי, ושני מקלות, אז אני ניצלתי מהמצב הנוראי הזה. ולכן חשוב תמיד לקחת איתך יותר עץ כשאתה יוצא למנהרות. אוקיי. ונראה שגם מצאתי קצת יותר יהלומים מהפעם הקודמת. אוקיי. נייס,
זה, האמת היא, הכי לא הכי דחוף שבעולם יהלומים עכשיו, כבר קיים נדר פורטל והכל, אבל אתם יודעים, צריך בשביל גיר ודברים כאלה, ובשביל לקנות את דברים. מצאתי נוד ממש לא רע, אני חייב לציין. יש למטה קצת? לא שאני רואה. אוקיי. אז יאללה. חבל שאין לי פורצ'ן פיק, אבל בזמן הקרוב, בזמן הקרוב. כאילו, אני תמיד הייתי יכול לסמן לי את המקום ללכת לחשב את הפיקקס וללכת, וכרגע עוד אין לי אפילו 30 רמות. אז let's not get ahead of ourselves. אוקיי, ואני לא הולך לבזבז את הדיימונד פיק על לחצוב כרגע. אני ארצה לחשב אותו לפני, אולי במנדינג. האמת היא שיש דרך ממש קלה להשיג כישופים עכשיו, בזכות העדכון החדש, אז אתה יכול לשבור ולשים כל הזמן את מה שנותן לוילג'רים את המקצוע שלהם. אז למשל, אם אני שובר ושם לקטרן ליד וילג'ר אחד שאין לידו הרבה אנשים אחרים, אז הוא כל הזמן יהפוך לספרן, ישתנה בחזרה לרגיל. ואז כל פעם זה משנה לו את הטריידס, אז אתה יכול בעצם לעשות את זה עד שאתה מוצא ספר עם קסמים שאתה אוהב, וככה למשל להשיג מנדינג זה הפך להרבה יותר קל. אתה לא צריך לחפש במיליארד וילג'רים, אתה יכול לקחת אחד ולהחליף אותו עד שאתה מוצא, עד שהוא מה שאתה רוצה. אבל אסור להחליף אותו לפני. אז אם למשל אתה החלפת איתו כבר משהו, אז הוא שייר במקצוע הזה קבוע ואתה לא תוכל לעשות לו ריסט. תצפו בסרטון של אקזום אבויד לקצת יותר מידע בנוגע לזה. אני חושב שעכשיו אני אצא מכאן. אז נתראה בחוץ. חושב שאם זה נסיים את הפרק להיום, אני היה יחסית קצר כי עשיתי קאטים ולא רציתי לשלוח יותר מדי חלקים משעממים, אבל ואני צריך ללכת ואני לא אוהב לקטוע את הפרק יותר מדי, זה מוציא אותי קצת מהמיינדסט של הפרק, אבל כן, בפרק הבא אני כבר מתכוון לבנות בית, לא את הבית הקבוע שהולך להיות לי, אני מתכוון לבנות בסיס ענקי, ולא משהו, בסיס ענקי זה לא מה שאני יכול לבנות כבר בפרק השני, אבל אני מתכוון לבנות בית התחלתי שיספיק לבינתיים, ואני אצטרך להשיג ספרוס טרי, אז או שאני אשיג את זה בתחילת הפרק השני, או שאני אשיג את זה בין הפרקים. אם מישהו מהאחרים בסרבר צופה בסרטון הזה ורוצה לתת לי קצת ספרוס, אני מאוד אשמח. אני רק צריך סאפלינג אחד ואז אני כבר אעשה את כל העבודה, כי הבית שאני רוצה לבנות בעיקר יהיה עשוי מספרוס, כי זה העץ הכי טוב במיינקראפט, או לפחות ככה שמעתי. אז, מקווה שנהנתם מהפרק, אם כן, אל תשכחו להשאיר לייק, תגובה וסאב, אל תשכחו לבדוק את הסדרות האחרות שלי, let's go פיקאצ'ו למי שאוהב פוקימון, ואם אתם רוצים לצפות בעוד מיינקראפט, יש לי סדרה של מודד מיינקראפט, של All the Mods 3, שבה אני עושה קצת דברים קצת יותר מטורפים. אז, שוב פעם, מקווה שנהנתם, אם כן, אל תשכחו להשאיר לייק, תגובה וסאב, כל הדברים האלה, תראה בפרק הבא, יאללה ביי.